تشعيم وأربعة. سلام، أنا بيت. زباح ويزباح. ملاخ ويملوخ. عباد ويعفود. عباد عفود. عفود. عفدي. عفدي. عفدو. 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 هنعر شخيف على الحميتة وإنن عفيد. ويفو إلاف أفيف ويومر. למה אינך עובד? קום עבוד! הנערה שוכבת על הכיסא ואיננה עובדת. ויבוא אליה אביה ויאמר קומי מעל הכיסא, לכי עבדי! ויהושע זקן בא בימים. ויקרא יהושע לכל ישראל, ויאמר עליהם, אני זקנתי, באתי בימים, ואתם ראיתם את כל אשר עשה יהוה אלוהיכם לכל הגויים האלה מפניכם. ועתה עבדו את יהוה אלוהיכם בכל לבבכם. אני הייתי. אני אהיה. אהיה. אני עשיתי. אני אעשה. אעשה. אני עבדתי. אני אעבוד. אני אעבוד. אעבוד. אני נתתי. אני אתן. אני אתן. אתן. יעקב עבד ברחל. וללבן שתי בנות. שם הגדולה לאה, ושם הקטנה רחל. ורחל הייתה יפת מראה. ויאמר יעקב אל לבן, אעבוד אותך 7 שנים ברחל בתך הקטנה. ויעבוד יעקב ברחל 7 שנים. ויהי מקץ 7 שנים, וייתן לו לבן את לאה ביתו הגדולה. ויבוא אליה יעקב. ויהי בבוקר, והנה היא לאה. ויאמר אל לבן, מה זאת עשית לי? הלא ורחל עבדתי רימך? ויאמר לבן, עבוד רימדי 7 שנים, ואתן לך גם את רחל. ויעבוד עמו יעקב 7 שנים. אברהם, יעקב עבד עם לבן ברחל. ומה עשה לו לבן מקץ 7 שנים? אהם.
נתן לו את לאה ולא את רחל. טוב, נתן לו את הבת הגדולה ולא את הבת הקטנה. כמה שנים עבד יעקב עם לבן ברחל? שבע ועוד שבע. 14. יפה. 14 שנה. 14 שנה עבד יעקב ברחל. ויעבוד ישראל את יהוה כל ימי יהושע. ויעבוד ישראל את יהוה כל ימי יהושע. ויעבדו העם את יהוה כל ימי יהושע. וכל ימי הזקנים אשר ראו את כל מעשה יהוה הגדול אשר עשה לישראל. ויעבדו העם את יהוה כל ימי יהושע. וכל ימי הזקנים אשר ראו את כל מעשה יהוה הגדול אשר עשה לישראל. וימות יהושע. וימותו גם כל הזקנים אשר ראו את אשר עשה יהוה לישראל. ויעשו בני ישראל את הרע בעיני יהוה. ויעבדו את הבעלים. ויעשו בני ישראל את הרע בעיני יהוה, ויעבדו את הבעלים. אברהם, דבר. מה אלה הבעלים? הבעלים, אלוהי אנשי כנען. אלוהי הכנעני. הבעל, הבעלים. בני ישראל עבדו את יהוה כל ימי חיי יהושע. ואחרי מותו עבדו את הבעלים. וירע הדבר הזה בעיני יהוה. יחזקיהו מלך בן 25 שנה. ו-29 שנה מלך בירושלים. ושם אמו אביה בת זכריהו. ויעש הישר בעיני יהוה ככל אשר עשה דוד אביו. יחזקיהו מלך בן 25 שנה. ו-29 שנה מלך בירושלים. ושם אמו אביה בת זכריהו. ויעש הישר בעיני יהוה ככל אשר עשה דוד אביו. אברהם. הנני. כמה שנים מלך יחזקיהו? 29 שנה. טוב. ואיפה מלך? בשומרון? לא, בירושלים. ההרה עם הטוב עשה יחזקיהו. הטוב עשה. הטוב.
כה כתוב. ויעש הישר בעיני יהוה ככל אשר עשה דוד אביו. הישר עשה. הטוב. ויבואו כל זקני ישראל אל המלך, חברונה. ויכרות להם המלך דוד ברית בחברון, לפני יהוה. וימשכו את דוד למלך על ישראל. ודוד בן 30 שנה. 40 שנה מלך. בחברון מלך על יהודה 7 שנים ו6 חודשים. ובירושלים מלך 33 שנה על כל ישראל ויהודה. ויבואו כל זקני ישראל אל המלך, חברונה, ויכרות להם המלך דוד ברית בחברון לפני יהוה. וימשכו את דוד למלך על ישראל. ודוד בן 30 שנה. 40 שנה מלך. בחברון מלך על יהודה 7 שנים ו6 חודשים. ובירושלים מלך 33 שנה. על כל ישראל ויהודה. מה עשה דוד לזקנים הבאים אליו חברונה? קראת להם ברית לפני יהוה. טוב. קראת להם ברית, ומה עשו לו הזקנים? משכו אותו למלך. יפה. כמה שנים מלך דוד? 40 שנה. טוב מאוד. 7 שנים ו6 חודשים בחברון, ו33 שנה בירושלים. 7 ו33, אלה 40 שנה. והימים אשר מלך שלמה וירושלים על כל ישראל 40 שנה. והימים אשר מלך שלמה וירושלים על כל ישראל 40 שנה. גם דוד, גם שלמה בנו, מלכו 40 שנה. אמת. והימים אשר מלך ירבעם 22 שנה. וישכב עם אבותיו, וימלוך נדב בנו תחתיו. והימים אשר מלך ירבעם 22 שנה, וישכב עם אבותיו, וימלוך נדב בנו תחתיו. ונדב בן ירבעם מלך על ישראל בשנת 2 לעשה מלך יהודה. בשנת 2? בשנה השנית. בשנת 2. שנה, שנת. בשנת 2 לעשה מלך יהודה. ונדב בן ירבעם מלך על ישראל
בשנת שתיים לעשה מלך יהודה, וימלוך על ישראל שנתיים. ונדב בן ירובעם מלך על ישראל בשנת שתיים לעשה מלך יהודה, וימלוך על ישראל שנתיים. כמה שנים מלך נדב? כמה שנים מלך נדב? שתיים. שנתיים. שנתיים. שלום!